היה לנו נופש מדהים, משפחתי, לכבוד יום הולדתו של בעלי. אנחנו מאוד נהננו, החל מהמשרד שלכם, נועה מקסימה שסגרה איתנו את הנופש המדהים הזה, באוכל ובכם, ובאמת, לאורך כל הטיול, הייתם בעדנו ובשבילנו. הרגשנו ממש מצוין, יותר מכל מקום אחר שיצאנו, ובעזרת השם זה לא פעם האחרונה, ונפגש רק בשמחות ובכיף. תודה יקרה, היה לנו פשוט לעונג, חופשה קסומה, נהננו מכל רגע, שירות, המלון נהדר, האטרקציות. נחזור שוב בעזרת השם. אני אהבתי הכי את הפארק מאיו, היה ממש כיף וגם בלי תורים כמעט.